עונה לשאלה. טוב, אפשר להמשיך. הדעה שהייתה אז, וכפי שאני אמרתי, שיציאה בדיקטט בבת אחת הייתה מאוד מסוכנת למשק, והיא לא חלופה טובה מבחינת החלופות לטיפול בבעיה. ולכן, אם למשל, נניח שהיו אומרים להם, אתם מקבלים את החוק למיסוי אינפלציוני, תפסיקו לגמרי את הוויסות. תצאו מהעניין, מה היה קורה? היה קורה משבר שכפי שאני תיארת אותו בתחילת דבריי. אבל השאלה, מה המחיר שאנחנו ביקשנו מהבנקים עבור זה שבאו לקראתם? המחיר היה שההנפקות יצומצמו ולפי טעמי יופסקו. ולכן זה היה המחיר עבור... זה לא צריך היה לבקש אותם. זה בידיו של שר האוצר. לא נותנים להם. הדעתי תמיד הייתה שלא צריך לבקש מהבנקים, אלא צריך לומר שזהו המצב, והם צריכים להתאים את עצמם, אפשר להתייעץ איתם, אבל לא לבקש. אני אף פעם לא ביקשתי מהם, ישבתי איתם, התייעצתי איתם, אבל זה בתוקף סמכותי, הייתי צריך לבצע דברים, ואם חשבתי שצריך לבצע את הדברים, הבאתי את זה למועצה המייעצת, שכנעתי אותם, אם לא היה צריך להביא את זה לוועדה מייעצת, ביצעתי אותם. אתם רואים מה קרה ב-1983, היו לחצים גדולים על בנק ישראל, בתקופות מאוד קשות, אנחנו עמדנו בלחצים, לא זזנו מעמדתנו הבסיסית, לא נעזור לויסות, נעזור לפעולות יציאה מהויסות. עכשיו, לגבי החוק למיסוי אינפלציוני, עוד פעם, החוק כשלעצמו, אני ראיתי בו אקט שהוא טוב ליציאה מהויסות, אז אני צריך להקב אותו? להפך, אני חושב שאת החוק הזה צריך להעביר עד תומו. הבנקאות, ואני הודעתי את זה במסיבת עיתונאים בחודש נובמבר, נדמה לי זה היה 25, שבגלל העובדה שהחוק עבר לא שלם, הצורך בביסות המניות פחת בהרבה, ואני אומר להם בחודש פברואר 1983, אתם צריכים היום בעקבות החוק פחות כסף, אל תרוצו עם צורות כאלו. וזה באיזה... זה מופיע בהל? שאלתי אבל דוקטור מנגום הייתה הרבה מרחיקת לך. עכשיו, תכף אני אומר באיזה גזר אני השתמשתי. אני באתי ואמרתי להם בגזר הכי רגיש לבנקאות. הגזר הזה זה האגרגט של אשראי. כשבאים לבנק, ואנחנו יודעים לכך שמחודש מרץ 82, אהרון מאיר אומר, למה אתם לא נותנים חלון אשראי לויסות המניות? אני אומר לו, אז אנחנו, התשובה היא שלילית. אותו הדבר חוזר במאי 83, חוזר, סליחה, גם בינואר 83. יש פה לחצים שהם רואים שאנחנו לא רוצים לבוא לקראתם, הולכים לשר האוצר. מישהו אמר, רצו לכופף את היד לנגיד. אנחנו בנושא הזה דיברנו אותם בשפה שהיא מובנת להם. שלתהליך הוויסות מבחינתנו לא יהיה שום סיוע. וזהו הדבר המובן ביותר אצל הבנקאים, אבל לא יכולנו להפסיק את זה בבת אחת. השאלתי הייתה לגמרי אחרת. מדוע באותו שלב לא יכול היה או לא היה מקובל על נגיד בנק ישראל שחוק מיסוי בתנאי אינפלציה לא יתקבל לפחות כלחץ על הבנקים לרדת מהוויסות בהדרגה או בכל צורה אחרת? זה נדמה לי היה בכוחו של נגיד בנק ישראל. משום שאם זוהי כזו סכנה, כפי שעל כולנו מקובל, ושמעתי גם מאדוני שגם על אדוני זה כך מקובל, הרי, טוב, לא נוצר כבר העניין מס גליל, עברנו עליו, אבל כרגע יש אותו גורם אשר לגבי דידם, הוא הגורם העיקרי אשר מכריח אותם לבסט. וכעת אדוני דיבר על הגזר, אבל הגזר לא היה על קצה מקל, הגזר היה מונח באיבוס, וכל שניגש אכל, אבל לא פחת מהמקל. אני מחפש את המקל שעל קצהו נמצא הגזר. המקל היה חד משמעי. ומי שיודע את המאבק שהיה לנו למשל על הפקדונות השקליים יודע שזה היה מאבק אמיתי איתם. ובסוף, בסיכומו של דבר, הם נוכחו לדעת שזה גם לטובתם.
אבל בתקופה הראשונה הם ראו בזה פעילות להכבדת הוויסות. ואנחנו למשל במדיניות אשראי, אנחנו סוגרים, מצמצמים את המקורות. תקרות האשראי במתח שהיו מיליארד 200 יורדות עד 450 מיליון דולר. אנחנו ממש יוצרים מערכת שמכניסה אותם בשר. לא הוויסות עצמו. ויסות עצמו, מה... זה כך, איזה דברים צדדיים שהייתה לכם אמונה שזה בכל זאת יביא לאיזה שיפור. אבל השאלה חוזרת למקומה. מדוע לא הותנה, או מדוע לא דרש, סליחה, לא הותנה, אין לכם כוח, הכנסת סוברנית ורשאית. נכון. אבל הכנסת לא הייתה מחוקקת את החוק אם הייתה התנגדות של נגיד בנק ישראל, אשר היה מתנה לגבי שר האוצר את הדחיפה של החוק, ושבסופו של דבר אתם דחפתם את החוק. נכון. מתוך נימוקים נכון. טובים וקשירים. נכון. אז במקום לדחוף את החוק, לשים לו גם סכר מסוים. נמשיך בכך, אבל בתנאי, ירידה מביסות. אנחנו היינו בתהליך של ירידה. אנחנו לחצנו להם בכל כיוון אפשרי שתהיה ירידה מביסות. הדבר הזה מתבצע בשטח. לפעמים בהתנגדות הבנקים. אבל אנחנו לא הרפנו. הם לא התלהבו למשל מ2%. מה פירוש לפעמים בהתנגדות הבנקים? הייתה איזו פעם הסכמה? לא, אני לא... לא לפעמים, תמיד בהתנגדות. תמיד בהתנגדות, ובתקופה שלי ההתנגדות הזאת לא עצרה את הפעולות החיוניות והחשובות שצריך לעשות, וזה ניכר לאורך כל הדרך. מה יכלנו לבקש יותר מהבנקים? מה הם יעשו? במחצית הראשונה... לא מהבנקים, משר האוצר. לא להמריץ לחקיקתו של החוק וקבלתו בכנסת עד שהבנקים ברחל ביתה הקטנה לא יסכימו להקטנת הביסות אם לא לירידה טוטלית. אבל אנחנו בתהליך שהם מבצעים הקטנה, הצורות יותר קטנות, עוברת חצי שנה ראשונה ואנחנו עדים לכך שהצורות הריאליות הם... אני יודע שהביסות ב-82 היה יותר אינטנסיבי דווקא. אינטנסיבי מאיזה בחינה? מבחינה זאת שהריצו תשואות? אני לא מבדיל בין המוניטרי לבין... אבל הוויסות בתור שכזה ובהרצת המניות כלפי מעלה, דווקא ב-82 היה אינטנסיבי הרבה יותר. אבל אני רק רוצה לומר שלא לגבי הבנקים. זה לא תהליך של הבנקים, אני רק רוצה להסביר. לגבי 83, הרי זה לא, זה היה אצלם דבר שהם לא עשו את זה מתוך רצון, אלא פשוט מחוסר ברירה, הם לא רוצים לתת למניות לרדת. לכן זה היה אינטנסיבי. עכשיו, ב-82, אנחנו עדים לכך שהמערכת משנה כיוון. לעומת עליית תשואות של 40% לשנה, אנחנו עדים להתכנסות. עשינו דברים פה שמאוד הכבידו על הבנקים. תמריץ שהיה לקבלת אשראי, מקור גדול של פעילות בנקאית, הוא נעלם. הבנקים התלהבו מהנושא הזה. אנחנו לחצנו להם לאורך כל הדרך. והחוק למיסוי בתנאי אינפלציה, הוא כלל בתוכו, אינהרנטי, שוט וגזר. הגזר היה שבדין, שהמקורות שלהם, שהם ירוויחו כדין, שלא יטילו על זה מס, אם זה באמת רווחים מדומים ולא רווחים ריאליים, ולפי השקפת עולמי, מס הכנסה צריך להיות מס על רווחים ריאליים ולא רווחים נומינליים, אבל בדברים אחרים שהם טענו בכמה תחומים שזה מפריע לביסות, האם אנחנו בכלל עצרנו את עצמנו? אנחנו עד הסוף הלכנו ואמרנו שהחקיקה צריכה לעשות. למעט הנושא הזה שכבוד היושב ראש אומר, לגבי שלום הגלי, שזה היה פה מס כפול, המס היה מוטל ומכביד על הבנקים, והשאלה הייתה מה עוצמת הכובד בקטע אחד. אבל בכל הקטעים האחרים, אנחנו, את כל הפעולות שלנו אנחנו עשינו, כדי שהתהליך של ויסות המניות הוא יוכבד. ואנחנו יכולים לראות זעקה של הבנקאים ממרץ 82. יש לי פה אולי דוגמה שאני אקרא לזעקה, אני מבקש את ודם יעצת מ-23 למאי 1983. מה אומר אהרון מאיר? מה זה שאנחנו מתעלמים מהבעיות של האשראי שלהם?
8 ל-3 מן ההתחלה. אדוני, אפילו לא צריך, זה שהבנקים כל הזמן זעקו. לא, אני רוצה לומר, אבל בינים, מה זה שבנק מרכזי סוגר מרזים? זה הדבר הרי המשמעותי ביותר. כן. טוב, אני רק, אם מותר לי, באמת, אני מצייר, אבל הקטע הזה הוא קטע, הוא היית אומר, מבטא את האווירה שהייתה שם. לעניין מצב הנזילות ומערכת הבנקאות בכלל, אני מצרף לדברי מייפת, המצב חמור. אין אנו רואים בינתיים את מלוא חומרת ההשלכות על רווחיות הבנקים. טוב, בנושא הזה גם כן פעלנו, אבל לא באמצעות עזרה לביסות. מצב הרווחיות קשה, כאשר כנסות הנזילות הן סיבה מרכזית לכך. ויסות שערי המניות אף הוא מקשה על הרווחיות, ואין לנו אינטרס לחסל עכשיו את שוק המניות. גירעונות הנזילות נובעים בעיקר מויסות שערי המניות, וזו התעלמות חמורה מצד הבנק המרכזי. נאמר לנו בפירוש כי חלון האשראי מיועד לפתרון בעיות מיוחדות. אם כך, מדוע הם משתמשים עכשיו בחלון האשראי? מדוע הוא זועק את זה? מכיוון ששעת קודם, לפני שהוועדה המייעצת, זה היה ועדה המייעצת, מתכנסת, הוא בא לנגיד בנק ישראל והוא אומר, זה מאוד מכביד עליי, העובדה שיש גירעונות בנזילות על הוויסות. אמרתי לו, יפה מאוד, זה הבשורה הטובה הראשון. הראשונה שאני שומע היום, בדרך כלל נגיד לא שומע בשורות טובות, זו בשורה טובה. אני שמח מאוד שהגיע לתשומת לבכם ולהכרתכם שהוויסות הוא מכביד, לא רק על בנק ישראל, הוא גם מכביד על הבנקים. ואני חושב שזה הייתה השפעה מאוד רצינית. אז הוא מנצל את העובדה שיש ועדה מייעצת, והוא אומר ככה שזה יהיה, הזעקה שלו תהיה נחלת הכלל, מדוע הבנק המרכזי מתעלם מהגירעונות הנזילות של הבנקים. לכם יש תפקיד לשמור על הרווחיות של הבנקים, או לעזור, לא לשמור, לעזור. ואנחנו פעלנו בכיוון הזה, אני חשבתי שאני אדבר בהמשך הסקירה שלי על הנקודה הזאת, שאני רוצה לומר באיזה דרך פעלנו. זאת אומרת, אנחנו דיברנו איתם, אני כל הזמן אמרתי להם, זה היה ברור להם בשיחות איתם, שאנחנו רואים את התופעה הזאת כתופעה שלילית. המקל היה במקום שהוא אפקטיבי. דוקטור מנדלבאום, בהמשך הציטטה שאתה הבאת לנו, מר יפת העיר באותה ישיבה, ואני מצטט, אינני מוכן להיכנס כאן לדיון בעניין ויסות שערי המניות. שאלתי היא, האם נכנסת לדיון עם מר יפת במקום אחר, כל הנושא הזה? אנחנו מדברים על חודש מאי 83, הייתי איתו בדיון מאוד אינטנסיבי, ונפגשנו איתו בצורה שוטפת, כשאתם שמעתם מעדותו, שהוא ניסה בכל מיני דרכים לכופף את היד של הנגיד, וככה זה לשונו. אבל היא נשארה ישרה, אני לא ידעתי כך. מה? היא נשארה ישרה היה. כן, ואני אמרתי לו מה שאמרתי לארון מאיר. אני אמרתי לארון מאיר, כל עוד תופעת הוויסות תימשך, אנחנו לא נסייע לכל פעולה שמסייעת לוויסות. אנחנו מוכנים לסייע, וזה מופיע למשל במזכר שריג, שאם הסיוע יהיה מלווה בתוכנית ליציאה מהוויסות, לזה בנק ישראל ייתן סיוע. מדוע ייתן סיוע? מכיוון שהתופעה הייתה כה שלילית וכה חשוב לנו לצאת, כמובן זה לא היה תלוי רק בבנקים. אני רוצה לומר, הייתה צריכה להיות תוכנית כוללת שאני מוכן לדבר עליה בהרחבה. אבל לאדוני היה ידוע שכבר בשישי באוגוסט 1980 הבנקים התחייבו, המסמך הזה הוא בעל פה אצל אדון אפלס. שלוש. כמעט יותר טוב מה שאצלי. אבל אז הייתה כבר איזו התחייבות של הבנקים לוולונטריות ולצורה מאוד מוגבלת הכל, ופירוש שונה של בנק ישראל לעומת הבנקים. אבל בסך הכל היה ידוע לאדוני שהם מאז אותה הסכמה או התחייבות לא קוים הרבה, אמרו מה לא. זה היה ידוע לאדוני? היה ידוע לי, אני הייתי אומר ככה, המסמך עצמו ראיתי בשלב יותר מאוחר. אבל אני רוצה לומר שבשיחות שלי עם הבנקאים היה די מקובל מה שהם אמרו פה, שלמעשה הם לא היו מודעים לזה מבחינה זאת שלא
הם חשבו שזה לא מחייב לא ראו, לא, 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 לא ראו בזה דבר שמחייב אותם, וזה לא היה למעשה חלק מהתנאים ששררו בשטח. טוב, דוקטור מנו, במקום זה אנחנו ניתן לאדוני קצת להפסיק. אבל היום תהיה הפסקה מאוד קצרצרה, משום שאנחנו נאלצים מסיבות בלתי תלויות קצת יותר מוקדם להפסיק בצהריים. אז ההפסקה כעת תהיה מאוד קצרה. תודה רבה. שלוש. כן, בבקשה.